שמות של מתקנים צבאיים, של אנשי צבא. זה התסריט לפרק הבא. זה טלוויזיה. זה הערות שלי. אתה כתבת את זה? כן, כן, ברור. אתה את הסרטה של תל אביב על האש? כן. כן. אה, כן? אז איך קוראים למרגלת שיש לה מסעדה? רחל. ולמאף שלה? איזה? הערבי, המחבל, זה ששלח אותה. אה, מרואן. והקצין הישראלי? יהודה אדלמן, אלוף אדלמן. יהודה אדלמן, כן. יהודה. דוד! דוד, מה אתה יודע? הכנסת לי סלב פה עכשיו. הערבי הזה זה זה שכותב את תל אביב על האש. אתה מכיר את הסדרה? ראיתי פעם, זה אנטישמי. לא, בסדר, תל אביב על האש קוראים לזה. מה ציפית, שזה יהיה ציוני?